להתחיל בעבודת השם זה להכיר את מעלתו. בעבודה של יצר רע זה כל הזמן לתת לאדם להרגיש שהוא לא שווה כלום. הנה, מה זה שווה מה שאתה עושה? אנחנו אומרים בתפילה, בערבית, ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה זה מלפנינו ומאחרינו? מה זה, מי שעומד מאחורי ומלפנינו וזדה ועומד אחד, שתיים, שלוש? מה זה? מחבורים. אלא מלפנינו ומאחרינו, מלפנינו זה לפני המצווה. מאחרינו זה אחרי המצווה. מלפנינו לפני העבירה, אחרינו אחרי העבירה. לפנינו לפני המצווה, זה לפני שאדם עושה מצווה. יצרה בא אליו ואומר לו, זה המצווה הזאת, סתם. זה מצווה פשוטה, זה לא משהו רציני, וחוץ מזה, מה אתה צריך את זה? אחרי המצווה, איזה מצווה עשית, איזה צדיק אתה? זה אפילו תנאים לא עשו מה שעשית, מחשיב אותו בגאווה. זה לפני המצווה ואחרי המצווה. ויש לפני העבירה, אחרי העבירה. לפני העבירה, מה זה, עבירה זה שטויות, תעשה תשובה, מקסימום תעשה תשובה. שמה נברא התשובה? שלא ברכה לבטלה, תשתמש איתה. אחרי העבירה אומר לו יצרה, אתה יודע איזה עבירה עשית? אין לך חלק לעולם הבא. חבל לך על הזמן, לפחות תהנה מהעולם הזה, אח שלי. מה אתה עכשיו תחכה? קריאו אותך. אתה במילא גמור, אין לך מה להפסיד. יצרה הוא אלוף. הוא יודע להחליף למלבושים כל רגע. הוא מחליף מלבוש. הוא משגע את הבן אדם. זהו, ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. לפני שאתה עושה מצווה, אחרי שאתה עושה מצווה, ידוע, יש סיפור. הרב רבי אלימלך מליזנסק היה אחיו רבי זושה מאניפולי, האחים הקדושים. חותם יגד נעלינו ועל כל ישראל, קדושי העליון היו. עבדי השם ברמח איברים וסגידים. לקחו על עצמם גלות במשך שנים. ומה הם עברו? איזה ביזיונות, והיו מסמיכים שיבזו אותם. הם פעם נכנסו, אמרתי לכם פעם, הם נכנסו, לא ידעו איפה לישון, הם היו בגלות, אין, זה יושן איפה שבא. אז הם פעם נכנסו לאיזה בית מרזח, ישנו שם על הרצפה, הגיעו שיקורים, והיו, אחרי ששתויה התחילו לעשות עשו עקפות, עושים עקפות. חץ בניקיון כפיי והסובת בזמחך השם, כל אחד הולך, מדרוב יותר מהשני. עכשיו שהם הולכים, ראו שניים שוכבים. כל אחד שעובר נותן בעיטה לרבי אלימלך. בום! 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 בועט בו. ככה בועטים ומסתובבים. אז רבי זושה אומר לרבי אלימלך, תשמע, זה לא פייר, רק אתה מקבל בעיטות, רק אתה זוכה, מה הייתי? בוא נחליף. איך שהחליפו, פתאום מלך השיקורים עוצר, אומר, חבר'ה, זה לא פייר, אנחנו בועטים רק בו, עכשיו נבעט בו. אז הוא אומר לו, אתה רואה, לך לא מגיע, תשאר בשקט. וככה הם היו עוברים גלויות פילי פלאות. אז פעם, רבי זושה היה צריך להשיא את ביתו. לא היה לו פרוטה לפרוטה. עד שבא אצל רבו, הגיע אצל רבו, אצל החוזה מלובלין, ואמר לו את מצבו. הרב אמר לו, אתה יודע, באת משמיים בדיוק לפני רגע, בא איזה עשיר, נתן לי מתנה פה, 300 רובה לתת למישהו זקוק, אין זקוק יותר ממך. קח, תחתן את ביתך. הוא לקח את הכסף והלך. בדרך שהוא יוצא, הגיע על השוק. הגיע על השוק, הוא שומע צווחות נוראות. איי, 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 צרחות. עד שהגיע, רואה איזה אישה אחת התעלפה על הרצפה. רואה איזה אישה אחת התעלפה על הרצפה, שאל מה קרה? אמרו לו, זה השם ירחם, אל תשאל, האישה הזאת היא הבת שלך, שלה צריכה להתחתן מחר, והבטיחה לדוני על החתן 300 רובל, בדיוק הכסף שלו. והחתן אמר, אם אין כסף, הוא לא מתחתן, והיא איבדה את הכסף הזה עכשיו בשוק, והיא צועקת לשמיים, כי הבת שלה תשחרר ככה, והיא התעלפה. אמר רבי זושה, רגע, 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 רגע. כמה כסף היה? אמרו לו 300 רובל. הוא אמר, איך זה היה? היא יודעת לתת סימן? כמה שטרות של 100, כמה... אמרו לו בדיוק.
הלך פרט את הכסף שלו, בדיוק כמו שהיא אמרה, סידר את זה אותו דבר, אמר, אני מצאתי. אני מצאתי. אוי, איזה שמחה וריקודים, ולקחו אותו, ורימו אותו על הכתפיים. ואמרו לו, אין כמוך, איזה צדיק אתה, ואתה עשית פה הצלת נפשות ממש. גם אלמנה, וגם שימחת את הכלה, וגם גרמת לבניין בית. איזה מצווה עשית. טוב, הוריד אותו מהכתפיים, אומר להם, טוב, בואי תביא את הכסף. מה, מה זה תביא את הכסף? אני דורש 30%, אני מצאתי את זה. אני רוצה 30% מהכסף. מה 30%? אם אתה משוגע, זה מצווה, אתה שבת הבדע, אתה לא מקבל כלום. אין דבר, אז אני לא מביא לכם. מה זה אתה לא מביא לנו? שבור לך את העצמות. משכו לו בזקן, ירקו עליו, קיללו אותו, רשע, אתה דתי אתה, תגזור את הזקן שלך, אתה הולך עם כובע, אתה הולך עם מעיל, ביש לך, טו, כולם ביזו אותו. אמרו לה, אתה יודע מה, נלך אצל הרב, ונראה מה הרב אומר, אם מגיע לך משהו. אמר, בואו לרב, מה שהרב יגיד אני אעשה. הרב מסתכל עליו ואומר, תגיד, אתה נורמלי, מתי בן אדם שמוצא מציאה מבקש, זה מצוות השבת אבדה. תורה ציוותה אותך להשיב, להשיב אותו לא. מה אתה ממציא לנו? תן לה את הכסף, נתן. ויצא משם בביזיונות שכולם מלווים אותו עם כללות וצעקות. יום אחד, החוזה מלובלין נפגש עם הרב של העיר ההיא. אומר לו הרב, תגיד לי הרב, כל התלמידים שלך כאלה? סובבים. והוא מה? יש לך איזה אחד, זושה, זושה. מה קרה? אז הוא מספר לו. לא. אני כבר הבנתי מה הוא עשה, אבל בוא נקרא לו. קוראים לו רבי זושה, מה עשית? מה עשיתי? כלום. תגיד לי את האמת, מה עשית? אז הוא אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אני באתי לפה, ושמעתי אותה צועקת, ואתה נתת לי 300 רובל בחתונה של הבת שלי. אני לא מצאתי שום דבר. ופרעתי את זה בדיוק כמו שזה, שתהיה בטוחה זה שלה, ונתתי לה. הוא אומר לו, אז למה עשית את הדבר הזה? שאמרת שאתה רוצה 30%? מה זה היה? אני אגיד לך, כבוד הרב, בא יצר הרע וביקש לתורדני מן העולם. הוא אמר לי לפני זה, אל תיתן, אל תיתן, אל תיתן, אל תיתן, מה אתה משוגע? 300 רובל, ונתתי. אחרי שנתתי הוא בא אליי, אמר לי, רב זושה, אין, אפילו האבות הקדושים לא יכולים לגעת בסנדלים שלך. אתה יודע מי אתה? עשית מצווה, אין דברים כאלה. אומר, ראיתי שהוא רוצה להכשיל אותי בגאווה, ודובר, ואדם שהוא מתגאה, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו, גבה עיניים מורחב לבב, אותו לא אוכל. אין, אני והוא יכולים לדור לעולם אחד. אמרתי לו, ככה? אני אראה לך מה זה. עשיתי את מה שעשיתי, כולם ביזו אותי, יצר הרע ברח. מה יעשיתי? אני יכול להתגאות עכשיו ביזיונות, וככה אני הרווחתי. אמר לו הרב, אתה רואה מה זה רבי זושה? לא די. שאתה חשבת שהוא טיפש, תראה מה הוא עשה, את הכסף שלו, שלחתן את ביתו הוא נתן לה, והשאיר את עצמו בביזיונות, כדי שיבזו אותו, כששרה לא יבלבל אותו. זאת אומרת, ודאי האדם צריך להכיר את מעלת עצמו, לדעת מי אני, מה המעלה שלי, מה המעלה של כל מצווה שאני עושה, מה ערך יש לכל פסוק, עוד שאתה אומר, כל מצווה של בן אדם לחברו, בן אדם למקום, התאמצות קטנה, כמה הערך שלה בשמיים, כמו שתמיד אנחנו אומרים על אותו אחד, גיל אסטרום שהיה הראשון שהיה לירח, אמר צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות. צעד קטן בעולם הזה, בעולם הבא, זה צעד ענק. אתה רואה איזה כדבר מובן, בשמיים מסתכלים על זה בהתפעלות גדולה, תראה איך הוא מתגבר, תראה איזה ניסיונות, תראה איזה דור, תראה איזה פיתויים, תראה איזה דברים. בואי נע! בשמיים אתה נחשב למישהו גדול. בשמיים יש לך משקל כבד. אז אל תזלזל בעצמך. תראה מי אתה. תראה מי האבות שלך. נשמתך הייתה במעמד הר סיני. אז אתה צריך לדעת להבין כמה אתה גדול. כמה בשמיים ממתינים למוצא פיך. כמה השם ממתין לך. שבוע זה הקדוש ברוך הוא מצפה לך, לך, מצפה לך. אין לך, אומרים לך עכשיו, אני יודע איזה מלך אחד גדול ועשיר מחכה לך שאתה תגיע אליו, הוא מחכה לך. הקדוש ברוך הוא מצפה. מי שרגיל לבוא כל יום לבית הכנסת, ולא בא, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא משאיל בו, שואל עליו. ושואל ואומר, רב מסרת ברכות, מדוע באתי ואין איש קראתי ואין עונה? למה לא באת?
אחד שלא נחשב, מישהו מעניין אם בא או לא בא, תבואו, אל תבואו. חשוב אצל השם. לכן אדם צריך לדעת את המעלה שלו. את מעלתו, את מעלת התפילה, את מעלת הבורא, את מעלת התורה. שאדם באמת מבין את המעלה, הוא לא ימכור את עצמו בעבור נזיד עדשים. הוא לא ימכור את עצמו בעבור נזיד עדשים. לא כל פיתוי וכל שטות יוציאו אותו מהמסלול שלו. תראו אותנו נמצאים, באיזה ימים אנחנו נמצאים. ימים של 17 בתמוז התשעה באב, עכשיו נכנסנו כבר לנישה השנייה החמורה יותר, בתשעת הימים אנחנו נמצאים. כל כך למה? מקדש הראשון חרב על מה? שלוש עבירות החמורות, עבודה זרה, גילוי ושפיכות דמים. אני אשאל אתכם שאלה. אם הייתי עכשיו לוקח כל אחד ואחד מכם, מעמיד אותו בתקופה של בית המקדש, איזה טעם היה לפירות? איזה קדושה הייתה באוויר? כל תפילה, אתה הולך לבית המקדש, אתה נענה. אין חולי, אין... אתה רואה את השומעת שירת הלוויים, אתה רואה את קורבן פסח, אתה מתעלף. אין מצב שאתה בא לבית המקדש ואתה לא יוצא ירא שמיים. אני אשאל אתכם שאלה. אם אני עכשיו אקח אחד מכם וישים אותו באותה תקופה, יש סיכוי שאתה תעשה עבירה? אין סיכוי. אני אשאל אתכם שאלה יותר קשה. אז איך הם כן חטאו? הם היו שם. אתם יודעים מה התשובה? מי שנמצא במקום גדול לא מעריך את איפה שהוא נמצא. הוא התרגל. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן מכר, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. כשיש קרבה יותר מדי, נגמר הדיסטנס, אתה מאבד את הערך. אתה לא מבין כמה אתה שווה. האדם לא מעריך. שאל אתכם יותר מזה. אלא שהיו בתקופתו של משה ואהרון, בכהניו ושבועל בקרש שמו, בתקופתו של אהרון הכהן, משה רבנו, שבת הייתה פטירתו של אהרון הכהן, תקופה של משה רבנו, ראו ענני כבוד, ראו סלב, ראו מן, ראו בעירה של מרים, ראו עמוד האש ועמוד הענן, ראו את משה רבנו הולך ומדבר עם השכינה. איזה מעמדות הם ראו בעיניים שלהם, ראו מעמד הר סיני. נו, והם לא חטאו. איך? כן, זה מה שקורה. מאבדים גובה, מאבדים ערך. אתה נמצא באיזה נקודה שאתה... התרגלת, אל תתרגל. אסור לנו להתרגל. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו נמצאים בדור עם קשיים, וכנגד זה שכר אינסופי. כי כמה שיותר קשה, וכמה שיותר מסובך, וכמה שיותר האוויר מורעל, ואתה נלחם, ואתה לא מבטר, עיניי בנאמני ארץ לשבת עימדי, השם מסתכל עליך, השם משמיים משקיף, על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוהים. בוא הנה, הקדוש ברוך הוא מתבונה, הוא מחפש אותך. יכול להיות שאני אשב בחיבור קדיים ואני לא אנסה לעשות כמה שיותר עוד מצווה ועוד לימוד ועוד תורה ועוד יראת שמיים ועוד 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 חסד ועוד בן אדם לחברו. בית מקדש שני על מאחריו, עבודות של בן אדם לחברו. תורה היה להם, מצוות היה להם. לא ידעו להתייחס אחד לשני. מה זה? עוד פעם חיסרון של מה? שלא להבין שאני בריאה וחברי בריאה, ולדעת שהוא כמוני, חברך כמוך, ושנינו איברים מאיברי השכינה. שכינה זה כללות נשמות ישראל. בואי הנה, איך אפשר לזלזל? אחד יגיד, עזב, היד הזאת, אני לא צריך אותה. יש דבר כזה? אמרתי לכם פעם, אחד בא לרופא, הוא הלך לעבודה, נפל לו פטיש על האצבע הגדולה של הרגל. רק אתם שומעים את זה, אתם מקפטים את הפרצוף, נכון? אנשים עשו עכשיו, מה קרה? איזה כאבים, ירחם השם. אז הוא הולך לרופא, יש לו סגול. שופר הולך סגולתה. הוא הולך לרופא, הרופא בודק, הוא אומר, לא נורא, ברוך השם, אח שלי, כל הגוף בריא, רק האצבע, אתה יכול ללכת. אתה יודע מה אתה עושה לרופא הזה? אתה לוקח ודופק לו גם אחד באצבע הגדולה, אומר לו, לא נורא. מה זה שטויות האלה? כשהאצבע כואבת, כל הגוף כואב. אין דבר כזה. אחד יכול להגיד, שמה, היהודי ההוא, זה עוד עבר. זה עוד חלק ממני, זה חלק ממך. כולנו כאיש אחד נחנו. כולנו בני איש אחד נחנו. עם ישראל, אם קמך כישראל גוי, אחד. גויים, פורדים, פוזרים. אין ביניהם קשר. עם ישראל יכולים להיות בכל העולם, אבל יהודי אחד שיש לו בעיה, לכולם יש בעיה. תראה גוי, מספרים לו שמישהו מת בג'הנם. איזה גוי אחד אחר, שימות.
שיהודי שומע על צרה של יהודי בסוף העולם כואב לו. אנחנו מחוברים, ולא כמו הגויים. יודעים את הסיפור, אני אספר אותו עכשיו, אולי זה מחובר לעניין שלנו. היה פעם איזה תלמוד תורה. היה בו שם ילדים לומדים בתלמוד תורה. הנה, היה להם רב מלמד בתלמוד תורה, שמלמד אותם. אבל הוא היה אכזרי, ירחם השם ישמור ויציל, שובר להם את כל העצמות שלהם. כל שטות מכה אותם מכות נמרצות. ממש, עד זוב דם. הילדים האלה, מה זה הרשע הזה? ככה מכה אותנו. אחד הילדים אמר להם, אתם יודעים מה? נראה לי שהוא גוי. אתה מדבר על הרב, יש לו זקן, יש לו פאות. זקן יש גם לתייש. מה זקן? זה חמור זה. איך הוא מתנהג ככה? אמרו לו, למה אתה חושב שהוא גוי? אני אגיד לכם את האמת. כתוב, נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. הנר, שעה שדולק, הוא מתנענע. אומר, תראה יהודי, שלומד תורה, תראו אותו מתנדנד. תפלל מתנדנד. ראיתם פעם אחד מחזיק איתו, אני עושה ככה? זה יקחו אותו להשפוז. אין דבר כזה. תראה, אוטומטית, הוא מתחיל לזוז. למה? זה כמו הנר. קיבל שמן, הוא מתחיל לנוע. אז איך כתוב שם? כי נר מצווה ותורה האור. האור זה המצווה והנר, השמן, הפתילה, כל זה. אמר, הוא לא מתנדנד, איך הוא מתפלל 18 כמו פושטבע. זה לא, זה קוי. אמרו לו, איפה אתה יודע? אמרתם, יודעים מה, יש לי פטנט. עוד שבוע פורים. אנחנו נשקה אותו כמו לוט, וגם אם אני צודק, גוי שותה הרבה. תראו גם איך הוא שותה. אני, היה הגיבור שבחבורה, אני מוכן. אני לוקח על עצמי, אני אפשיט אותו, ואני אראה לכם שהוא לא מהול. ככה עשה. נתנו לו לשתות שאתה כמו לוט. שותה, שותה, שותה. איזה סוס זה, זה לא נגמר, אין לו תחתית. בוא, בלי תחתית, שותה, שותה. הפשיט אותו בשר חמורים בשרם, זרמת סוסים זרמתם, לא מהות, סוס. אמרתי לכם, אמרתי לכם. הלכו למנהל, אמרו לו הרב, אתה מחזיק לנו פה מוחמד, למד לנו תורה, איזה גוי, איזה סטיבן אחד, איזה מדרוב אחד, מאיפה הבאת אותו? מה? כך וכך היה וככה הלך. טוב, קרא לו, אמר לו, תעופי פה מהר. ככה? אני אראה לכם מה זה, אני אקרא אתכם, אתם היהודים, איך לעזאזל, יאללה, הלך. הוא כל כך בער בו יצר הנקמה, הלך, הוא ידע הרבה תורה, הלך ולמד את החוכמות של הנצרות, ונהיה כומר גדול, נהיה ארכיבישוף, נהיה, איך קוראים להם האלה, למעלה, למעלה, כל הכלב הכי גדול שלהם, למעלה, הרוטוויילר, המדרום הזה, כל היום היה הלך למלך, היהודים ככה, היהודים ככה, היהודים ככה, אכל לו את הראש. אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע מה? אתה לא שומע בקולי, בוא נעשה ויכוח. אני הכומר, עומד מול הרב של היהודים, הוא ידע את התורה. אני אתווכח איתם ואתה תראה שאני אנצח, ואם אני מנצח, אני רוצה שאתה תזרוק את כל היהודים מפה. אמר לו, טוב, תגיד לי מה לעשות. מה, תביא אחד, אני אתווכח איתו, אבל בפנטומימה. אני עושה לו עם האצבעות, הוא מחזיר לי, ובוא נראה מי ינצח. טוב. המלך אמר את זה ככה, כגזר גזרה. היהודים סכנים, כולם פחדו, רעדו. הרב, כולם נכנסו לצער, עשו צומות ותעניות. היה יהודי אחד, קראו לו מושקה. זה היה יהודי כפרי, ענק, גבוה, חזק, הוא סבל. ספק ברכות להקל, ענק. יש לו ידיים, כל אצבע זה קבב. זה נותן לך כף אחת, עשרה זהב מניע כתורת, מאיפה אתה גולגולת. הוא בא לעיר, יושב על העגלה, די! הגיע לעיר, הוא מבין, כל החנויות סגורות, הכל סגור. מה קרה? אין בן אדם ברחוב. מה זה? אולי אני לא יודע, והיום יום כיפור השם מרחם עליי, התחיל לפגוע. אולי תשעה באב, אני לא יודע מה תאריך. נכנס לבית הכנסת, שומע היללות, צעקות. מה קרה? מה תשעה באב? אני לא מבין, אני לא ראיתי שהיה תשעת הימים. כיפור, אני לא זוכר הסליחות. הוא נכנס, בסדר, אף אחד לא עונה לו. מה קרה? נכנס מגיע עד הרב, מה קרה? אמר לו, מושקה, איזה צרה, איזה צרה, מושקה. אתה לא מבין, אמר לו, מה קרה? מספר לו. המלך ביקש, יביא מישהו, זה, ועשה ביקוח. אמר לו, בשביל זה, יושבים על הרצפה? מה זאת אומרת? אני אלך להתווכח עם הקורא. אתה להתווכח עם הקורא. הוא לא יודע לקרוא. מה להתווכח עם הקורא? אמר, אדוני הרב, אני יודע דבר אחד.
מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, ברוך הגבר שיפתח באדוני, והיה אדוני יפתחו. אני מאמין פה ב-100%. אני לא מפחד מאף אחד. ואני בטוח שהשם יעזור לי, ואני לא יראה מאף איש, רק ממנו. ואני אומר לך, אני אלך, אני אנצח אותו. הרב אומר, בוא, אני השם שלח אותו משמיים, וזה לא, אבל מצד שני זה אהבל זה, הוא לא יודע כלום. מה הוא יגיד? אבל אמר, יאללה, נלך מכוחך זה והושעת את ישראל. הרב יברך אותי ברכת הדרך, יצא, עלה על העגלה, ועושה לכיוון הארמון, לא פחות ולא יותר. בדרך, ראה איזה חנות שמה, קנה גבינה, שם בכיס. אולי נאכל איזה משהו. הגיע על הארמון, מי אתה? אני, מושקה. מושקה, מה אתה רוצה פה? הוא רואה איזה אחד הר אדם, נראה סבל, עגלון עם איזה עגלה רעועה. אני באתי להתווכח עם הכומר. הוא התפוצץ בצחוק. היהודים האלה השתגעו לגמרי. באו למלך, אמרו לו, הכומר אומר, תראה את היהודים החוצפנים האלה. ככה מזלזלים לך, תראה את מי שלחו. שלחו לי איזה עגלון. מה, הם נורמליים? אמר לו, מה אכפת לך עד שם? תהיה שמח. יצא אחות שם, וגמר לו. חשבתי, שלחו לי רב. המלך אומר, טוב, הגיע השעה יהודה, וכולם ממתינים, ונהיה מיליונים של גויים ויהודים, רוצים לראות את הוויכוח. כולם יושבים בדריכות, מה יהיה? והמלך אומר, יאללה, אפשר להתחיל. הכומר פונה למושקה ועושה לו, מוציא לו שתי אצבעות. מושקה מסתכל עליו ועושה לו, המלך מסתכל, לא מבין כלום. אבל המלך אומר, הוא רואה שהפרצוף של הכומר נפל, הוא הבין שהוא ניצח אותו. שאלה שנייה! כן. הוא עושה לו ככה. הכומר עושה לו ככה. היהודי עושה לו מושקה, ככה. המלך מסתכל, עוד פעם המוח שלו נפל. לא מבין כלום, מה הם אומרים, בוא נה, איזה חכמים. וזה העגלון של יהודים, דרך מי זה הרב, בכלל זה היה מת. הכומר מקבל עצבים, מוציא בקבוק יין, עושה ככה. מושקה מכניס יד לכיס, מוציא את הגבינה, עושה לו ככה. המלך רואה, המוח שלו נפל. הוא ניצח, הרימו את מושקה היהודים, ורוקדים איתו ושמחים איתו. המלך פונה לכומר, אומר לו, נו, בסדר, ניצחו אותך, אבל... אומר, איך יכול להיות עגלון ככה? אמר לו, מה שאלת אותו, מה ענה לך? אומר, אני אמרתי לו, יש שתיים בשמיים, חס ושלום, שתי רשויות. אמר לו, אחד, ניצח. אמרתי לו, אתם היהודים מפוזרים, כל העולם, אתם מפורדים, מפוזר ומפורד. אמר לו, מפוזרים אמנם בגלובוס, אבל בתוך הלב אנחנו אחד, אחד יש לו צרה כולם ביחד. מלך אומר, בואי נה, כזה עגלון גאון, לא ראיתי. אמר לו, טוב, מה זה היה היין הזה? אומר, רציתי בקבוק יין, אמרתי, אתם אדומים. מלאים עוונות. אמר לי, יש לנו יום אחד בשנה כיפור, הכל לבן. מלך אומר, שתבח שמו, הוא כבר ידעת שאלה לפני זה, הביא גבינה איתו. זה גאון, הוא גם בעל רוח הקודש. כולם רוקדים עם מושקה ברחובות, מגיעים לבית הכנסת. הרב אומר למושקה, מושקה, מה הוא שאל אותך, מה ענית לו? הרב, הוא חושב, אני פרייר. עשה לי ככה, אמר לי, הוציא לי שתי עיניים, שתי אצבעות. אמרתי לו, אני מעין אחת, הוציא לך שתי עיניים. מה? טוב? מה הייתה השאלה השנייה? אומר, אמר לי, תן לי כפה, אמרתי, נוריד לו פצצה לתוך הראש. בואי, המלך. הרב כבר יודע מה היו השאלות ומה התשובות. מה הייתה השאלה השלישית? אומר, הוא אמר לי, הוא ראה, הוא פחד ממני, ראה אני גדול ואני עשיתי לו ככה, ראה אני חזק, אז הוא הוציא בקבוק יין, אמר, בוא נעשה סולחה. אמרתי לו, יד, לא הוצאתי את הגבינה. הרב התחיל לצחוק, התעלף, אומר, השתבח שמולד, תראה מה זה, השם נע טוב להולכים בתמים. הוא בא, הוא בא עם הקדוש ברוך הוא, לא פחד מאף אחד, איך לעזאזל, מי אתה? הוא כומר, הוא לא רואה כלום. הוא רואה את השם. זה כשאדם דבוק באלוקיו. יש אחווה, אחדות בעם ישראל, אומר לו, אדוני, אנחנו מפוזרים אמנם, אבל בלב שלנו אנחנו אחד. וזה כל אחד צריך לדעת, מתקרבים לתשעה באב. מה? העיקר זה לצום, העיקר זה לא לאכול בשר, לא לשתות יין, לא להסתפר, לא להתגלח, לא להתקלח, לא לבוש בגדים מכובדים. זה כלום. זה סתם סמנים כדי לגרום לנו לשבר את הלב. העיקר זה לא הצום. כמו שהגמרא אומרת מסכת תענית, אצל אנשי נינווה, כשבא אליהם יונה הנביא וצעק, עוד 40 יום נינווה נהפכת. והמלך ישב בשק ותענית, וכל העם
אפילו בעלי חיים לא נתנו לבהמות, לעגלים, ללכת לאימא שלהם לנהג. אפילו הם היו בצום. וכולם לבשו שק. מה כתוב שם? וירא אלוקים את מעשיהם וינחם. רואים חז"ל, לא כתוב וירא אלוהים את שקם ואת תעניתם, את מעשיהם. כל העניין של הצום זה לשבור את הלב כדי לשנות את המעשים. אבל אם אנחנו צמים והתוצאה היא לא מגיעה לידי ביטוי במעשים שלנו, מה שווה הצום הזה? זה הנביא מדבר ומספר לעם ישראל מה אומר הקדוש ברוך הוא. עם ישראל פונה לשם והנביא אומר להם מה השם ענה. הם אומרים לו לקדוש ברוך הוא, מדוע צמנו ולא ראית? איננו נפשנו ולא שמעת. אנחנו צמים וכלום. מה זה? עונה להם הקדוש ברוך הוא. אז זה צום אבחרהו? מה זה הצום שאתה אני בוחר? על החוף כאגמון ראשו? מה אני רוצה שאתה תצום והראש שלך ייפול כמו האגמון? זה שבאגם יש צמח, הראש לא נפול. אדם צם נראה כמו וו גרירה. אתה רואה אותו נראה כמו לולב הגזול והיבש, כולו חצי מת. אין לי כוח. זה מה שהשם רוצה, הוא רוצה עבדים שבורים. הצום מטרתו להוביל את האדם. הלא, אומר הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא, הנביא בשם השם, הלא פתח חרצובות רשע. פתח חרצובות רשע. ועתר אגודות מותן. ועניים ירודים תביא בית. ומבשרך לא תתעלם. כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. תראו כמה הנביא מונה שם. אז יבקע כשחר אורך, וארוכתך מהרה תצמח. והיית כגן רבה של אורך הזבו ממיו. תראו כמה ברכות. למה? כי המעשים שלך השתנו. הצום שלך לא שווה לי כלום. הצום הוא לא מטרה. הצום הוא אמצעי להגיע לחזרה בתשובה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו פשענו. לא אבותינו. אבותינו חטאו ועינה, ואנחנו אבותיהם סבלנו. כן. אבל אתה, הגמרא אומרת, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא, לא יומתו אבות באבון, בנים באבון אבות, ולא בנים באבון אבותם. אז איך זה יכול להיות שאנחנו סובלים אבונות של אבותינו? אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן אוחזים מעשי אבותיהם בידיהם, כאן לא אוחזים מעשי אבותיהם בידיהם. אנחנו נשארנו עם אותם מעשים של האבות שלנו. עם אותם שטויות. כי אם לא, איך כתוב? כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. למה? כי אם היינו מתוקנים, אז הוא היה נבנה עכשיו. למה הוא לא נבנה? כי אנחנו עדיין מעכבים אותו להיבנות. אז זה כאילו עכשיו הוא חרב. כל רגע בית מקדש בר מינן חרב העוונות שלנו. כי עכשיו הוא רוצה לרדת. אין אצל הקדוש ברוך הוא מניעה. יותר משעגל רוצה לנק, פרה רוצה להניק. זה מה שאנחנו רוצים גאולה, השם רוצה לגאול אותנו. ושב אדוני לך תשיבותך וריחמך. מה אומר לך, אז על מה זה ושב? הוא שב! כביכול גם הוא בגלות. הוא שב. למה זה שב השם? גם הוא בגלות. האם הוא אנוכי בצרה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה לצאת מהגלות? בטח רוצה. מי מעכב? העוונות שלנו. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להתחיל לראות במעלות של השני, ולא לדבר לשון הרע ולא רכילות, ולנסות לעשות חסד, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. כמה צריכים אנחנו רבותיי להסתכל על מעשי אבותינו, איך היו, כמו שאומר הרב פה, מי היו אבותם? איך אברהם עשה חסד? אברהם איש החסד. איך אברהם הכניס אורחים? איך אברהם חיזק וגייר גרים וקירב אותם תחת כנפי השכינה? מה היה אברהם אבינו עושה? אברהם הוא אבי, את הנפש שאסור בחרן. באיזה צורה עשה את זה? באיזה אהבה? באיזה שלווה? באיזה שמחה? איך רץ ביום השלישי למילתו ואל הבקר רץ אברהם? איך ישב בצער שאין לו אורחים? איך כל מהותו הייתה כדי להיטיב לאחרים, להיות דומה למי שאמר והיה עולה, מה הוא? רחום הפתח רחום, מה הוא חנון הפתח חנון. זה משהו שצריך להיות לנו, זה לא צריך להיות לנו, זה יש לנו את זה בגנים. זה כמו שלילד יש את מה שיש באבא שלו ומה שיש באמא שלו, לנו יש מה שיש בבורא. כך כותב רבנו הארי, עוד יומיים יום הפטירה של הענק הזה, יום רביעי, רבנו הארי הקדוש, רבי יצחק לוריא אשכנזי, זכותו יגן על כל ישראל. ענק שבענקים, אין לנו מושג לתאר בשכל שלנו לאן בן תמותה יכל להגיע, לאיזה ממדים. לא היה דבר נעלה מהעיניים שלו. לא היה דבר נעלה מהעיניים. וזה, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. איזה גבהים אדם יכול לנסוק וכולו באיזה גיל נפטר, בגיל 37, שנה 38.
מה שהוא השיג אדם 2,000 שנה לא ישיג. 2,000 שנה לא ישיג. איזה כוחות, איזה עוצמה, איזה יראת שמיים, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה שמחה בעשיית המצוות, איזה זהירות בבן אדם לחברו. רבנו הארי הקפיד מאוד מאוד על ביומו תיתן שכרו. יש הרבה לא יודעים את זה. בן אדם עבד אצלך, אם הוא עבד אצלך ביום, שקעה חמה, נתת לו כסף, עברת על איסור דאורייתא, לא תלין פעולת שכיר רתיחה עד בוקר. לתת לו באותו יום את השכר שלו. אם הוא עובד אצלך חודשי, זה חודשי. גם שם צריך לתת בזמן. גם לא עובר על איסור דאורייתא, ואם נותן, אז עושה מצוות עשה מדאורייתא. כי ביומו תיתן שכרו. היה אומר לשם יחוד לפני כן. רבנו הארי היה מקפיד לא להתפלל מנחה לפני שנתן את השכר של העובד שעבד אצלו באותו היום. היה כל כך נזהר, וואו, בן אדם לחברו, וואו, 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 כמה היה. אז זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו קשורים לאברהם, יצחק ויעקב. תסתכל לכם, הם עבדו את הקדוש ברוך הוא, תראה באיזה שמחה. ורבנו הארי מעיד על עצמו, שמה שהוא זכה לרוח הקודש, זה עשה עבודת השם בשמחה. לא סתם עשה כמי שכפה עושה. שמח במעשה המצוות. בירך ברכות בכוונה. הוא מעיד שהדברים הללו הובילו אותו לרוח הקודש, לדביקות בקדוש ברוך הוא. אז זה דבר שיש בית כל אחד ואחד מאיתנו. מה הוא רחום, אף אתה רחום? מה שיש בו יש בך. מה יש בקדוש ברוך הוא? יש בך, אתה בן שלו. ורבנו הארי אומר, תראה, שכל דבר שיש בו יש בך, תראה, הקדוש ברוך הוא לא שייך בו, לא שייך אצלו תנועה. אין תנועה אצל הבורא, ברוכנים לא שייך תנועה. אז אנחנו גם לא אוהבים את התנועה, אנחנו אוהבים לא לזוז. הקדוש ברוך הוא כל כולו אוהב לתת. ולא, ואין אף אחד שיכול לתת לו משהו. שימו לב, נתינה משמחת אותנו, שאדם זוכה לתת, זה משמח אותו. שאדם נאלץ לפשוט יד ונותנים לו, בשבילו זה הרגשה לא טובה. למה? כי במקור שלנו הדבר הזה לא קיים. אנחנו חלק אלוקא ממעל. אז אדם לא צריך לחשוב שהוא קטן. תבין כמה אתה גדול, תבין כמה אתה שווה, תבין כמה אתה ענק, חלק מהבורא, תחשוב על זה. אז ככל הגויים בית ישראל, חלילה, אדם חושב, גוי, אני אותו דבר, חס ושלום. גרש את בן האמה, כאילו ירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. יש אפשר להשוות בכלל? גוי זה נפש בהמית בלבד. אתה חביבי ואנוכי נטעתיך שורק, הוא לא זר האמת, קראנו בהפטרה האחרונה. זה עם ישראל, זה ענבים משובחות. ולא עוד איזה, עוד איזה קרם. קרם השם בית ישראל. זה הקרם של הקדוש ברוך הוא. קרמים יש הרבה. אבל הקרם של השם זה רק בית ישראל. כל אחד צריך לדעת מה המעלה שלו. שאתה תהיה גאוותן. כן, פה צריך להתגאות. ויגבח לי בו בדרכי השם. אני גדול. אני לא ככל הגויים. אסור לי להתנהג כמותה. גם הם עושים. איך יעבדו הגויים על התולעים וסקן גם אני? חס ושלום, אני לא דומה להם, ואני לא רוצה להיות דומה להם, ואני לא שייך אליהם. מה, אני יכול להשוות את עצמי לבעלי חיים? ראיתם פעם אדם, אמר, יא, איזה יופי השור, גם אני אעשה כמו. לא? אחד ההסברים שהסברתי לכם פעם, שמסביר, אחד הגדולים, הוא אומר, מה זה אברהם, יעקב אבינו, הוא אומר, אם לבן גרתי, ואיחר עד עתה, ולשור וחמור, צון ועבד ושפחה, ויש לך להגיד לאדוני, נצוחן בעיניך. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו לאמור. מה הוא אומר לו? אם לבן גרתי, ואיחר עד עתה, ויהי לי שור וחמור, צועד בהם בשפחה. מה אומר רש"י? אם לבן גרתי, תרג בשמות שמרתי. עשיו לא יאמין. איך אפשר לגור עם לבן הרשע הזה, העובד אלילים המטורף הזה, הרשע והשקרן הכי גדול בעולם, שעשיו עצמו ידע שאשתו נמצאת שם, כי הגדולה לגדול והקטלה לקטן, מגיעה לו לאה, הוא לא הלך לקחת כי הוא פחד שלבן ימצוץ לו את הגולגולת. אם לבן היה תופס אותו, מוריד לו את הראש, עושה ממנו טרפים, כי הוא היה בכור. הוא חיכה רק שעשיו יגיע. עשיו מפחד מלבן. אתה הלכת ללבן וחזרת נקי ללא רבב וללא עבירה, אין מצב. זה ראש הפעור זה. זה ראש הפעור זה. איך כתוב שם בפרשת בלק? וירא בלק בן ציפור, כל אשר עשה ישראל האמורי. מי זה היה בלעם? בלעם זה לבן, הוא משם הבא. כל כולו כישופים וטומאה. נו, אז איך יעקב אבינו יכול להישאר שם ולהישאר שפוי, להישאר ירא שמיים? עונה לו יעקב אבינו עם לבן, גרתי, בתרי"ג מצוות שמרתי, גרתי אותיות תרי"ג. ואם תשאל אותי איך שמרתי, באי לי שור וחמור.
מה קשור שור וחמור? מה קשור שור וחמור? אומר, ויהי לי, לבן היה בשבילי כמו שור וחמור. אתם ראיתם פעם, אדם עובד עם שברים, פתאום בא הבית עושה ככה, שאתה שואל אותו, מה נשמע, אתה לא, אתה רוצה לאכול? נו! ראיתם? פעם שאלו מישהו, אתה עובד עם שברים כל היום, זה לא משפיע עליך? אמר, או! אחד מכוון ממטרות, שאלו אותו, זה לא משפיע עליך? אמר להם, לא, לא משפיע עליך. מדרוב. זה רק בשביל הבדיחה, אבל במציאות אין דבר כזה, נכון? לא משפיע, אתה יודע, זה ממטרה, מה קשור אליי? אתה יודע, שור זה שור. בן אדם ראה שור, הולך באמצע הדרך, סוס הולך באמצע הדרך, מה הוא? הוא שואל אותך, תגיד, איפה השירותים? הוא הולך, הולך ויורה. לא מעניין אותו איפה הוא בא. ראית בן אדם יעשה דבר כזה? תגיד מה, סוס גם עושה. אני סוס? אומר יעקב אבינו, מלבן גרתי, והיהי לי, תשאל אותי איך, אני לא נהייתי כמור, והיהי לי שור וחמור. הסתכלתי עליו בדיוק כמו על שור ועל חמור. זה חמור זה. מה, אני חמור? מה, להתנהג כמור? אני לא למד, אני מישהו אחר, אני בן של מלך. אדם שמכיר את המעלה שלו, הוא לא ימכור את עצמו בעד נזיד עדשים והוריד את עצמו לתחתית. מה פתאום? אני בן של מלך, אני עבד דיקות שבריחו. אני בנו של מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לא סתם מלך. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה משהו שאם עם ישראל היה חושב עליו בגלויות שלו, בכל הגלויות, לא היינו עכשיו נמצאים במצב הזה. כולל עכשיו. אם אנחנו נכיר בערכנו, אנחנו נכיר בערך התורה, נכיר במעלתו של מי שאמר והיה העולם, כמה שנכיר אותו יותר, אנחנו יותר נתקרב אליו ויותר נאהב אותו. אם נאהב אותו, אנחנו לא נעשה עבירות. לא בן אדם לחברו ולא בן אדם למקום. ואז ודאי רבותיי זוכים לגאולה, למה שאנחנו ככה מצפים. ותראו מה שקורה היום. איזה בלגן יש במדינה שלנו. אי אפשר, אין איפה לשים את הראש. על הכללה הזאת או על הכללה השנייה. אין לך היום מרשום בו שאין קללתו מרובה מחברו. אמרה אומרת קללתו, היום זה קללותיו, זה לא קללתו. גוזרים גזירה על זה ועל זה ועל זה. ועכשיו נהיה בלגן. הקורונה חוזרת, ירחם השם, בעזרת השם השם יעזור שזה יעלם. זה מפחיד, הם כבר מדברים על זה שבחגים רוצים לסגור עוד פעם סגר. מי יש כוח לדברים האלה? תגידו לי רבותיי, אתם יודעים למה? השם יתברך נתן לנו פצצה. הרגיע, אמר, נו בוא נראה איך אתם. רואה שמהר מאוד חזרנו להתרגל לאיך שהיה פעם. אז מה עושה? עוד פעם תן לנו כפה חס ושלום. חבר'ה, בואו נחזור הביתה. בואו נחזור הביתה. לכו ונשוב עד השם. כל אחד צריך לדעת. ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. תראה איזה גובה אתה יכול לעלות. אם תשוב ישראל, עדיין תשוב, עד אליי. איזה גובה אדם יכול לנסוק מחשבה אחת של ערעור תשובה. החלטה אחת טובה, קבלה טובה, מעשה טוב. להחליט לשנות פאזה. אנחנו יכולים לעשות את זה, יש לנו את הכוח הזה. ככה לא מאמינים בעצמנו. כי יצר הבא אומר לך, נראה לך? עכשיו שאני מדבר יצר הבא אליך, אומר לך, הרב לא מדבר אליך. זה לא בשבילך, אתה טמבל. אתה נולדת דפוק, תמות דפוק. אל תאמין לו, לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. דע לך, אתה בן של מלך, אתה יהודי, אין הבדל בין יהודי למשנהו. זה בן של מלך, זה בן של מלך. זה חלק אלוה ממעל, זה חלק אלוה ממעל. זה יכול לנסוק להגיע לגבעים, וזה יכול לנסוק. כל יהודי ויהודי יכול להגיע, לומר הרמב״ם, לקיות כמו אברהם אבינו, או כמו בלעם הרשע. כל אחד. לא באמת שהוא יתכוון שתהיה כמו אברהם אבינו, לא יכול להגיע למדרגות האלה, אבל יחסית לדור שלך אתה יכול להיות כמו אברהם אבינו. יחסית לדור שלך חס ושלום כמו בלעם הרשע. תחליט אתה, תחליטי את, נחליט אנחנו, איזה קטגוריה אני רוצה להיות, באיזה מחלקה רוצה שישימו אותי בעולם הבא, מחלקה של המדרובים, של המצורעים והזווים, של כל אלה שהיום נמצאים למעלה, אבל שם העולם הוא הפוך, מי שפה למעלה שם למטה, מי שפה למטה שם למעלה, בני התורה שהיום בשבילהם זה מרמס, שם הם הכי גבוהים, וכל הבית משפט העליון, שם הוא בית משפט התחתון. שם הם נמצאים בתחתית של התחתית, בשולי הקדרה. איפה האש הכי עובדת חזק, שם מתגנים אותם. נשיא! איזה נשיא. קדחת שם. איזה נשיא. שמרו לו את העצמות שלו, שמרו לו.
מחתי הרבים, גוזל ממון ישראל. אתם יודעים איזה עבירות אלה? אחד שלא שופט על פי התורה. אין יותר גרוע מזה. מרים יד בתורת משה, זה אי אפשר לתאר בכלל. ולא רק זה שמוסרים ממון ישראל לגויים, איזה עבירות, איזה עבירות, ירחם השם משמו ויציל. מתירים את האסור ואוסרים את המותר. מתירים כל העבירות שבתורה, כל העריות שבתורה מתירים. ירחם השם משמו ויציל. אוי מי יחיה מסומו אלו, מצועק בלעם הרשע. אוי מי שיחיה, מי יחיה מי שישים את הדברים האלה אל ליבו. מי יוכל לעמוד ביום שהקדוש ברוך הוא יבוא לגאול את בניו? כולם ירעדו, אז נבלו אלופי אדום שהיה בקריאת ים סוף, זה אפילו לא בדיחה מה שהולך להיות לעתיד לבוא. זה כולם יאבדו את העשתונות שלהם. ביום ההוא עבדו עשתונותיו. כולם עכשיו גיבורים, אני ואני. השאלה, אנחנו באמצע תמונה, באמצע סרט. בוא נחכה לסיום. בוא נחכה לסיום. נראה את הסוף. איך אמר מישהו? אל תסתכל איך אתה עולה לבמה, תראה איך אתה יורד. עלית, בוא נראה בסוף איך תרד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העולם הזה זה עולם של תהפוכות, עולם של מהמורות. לא מה שאתה רואה היום, אתה תראה מחר. אתה לא יודע מה יהיה מחר. התורה אומרת לך מה יהיה מחר. אתה יודע מה יהיה מחר? היה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ועלו מושיעים בארץ ציון לשפוט את הרסב. כל העשבים האלה והעשבים השוטים האלה הולכים לתת דין. ומי שהיה נאמן לקדוש ברוך הוא, עיני בנאמני ארץ לשבת עימדי. נותן לך יד. וחמלתי עליהם כאשר רחמול איש על בנו העובד אותו, כך אומר הנביא. הנה יום בא, בא יום בוער קטנו. וירו ועושה רשעה קש. ישרפו כולם, לא יישאר מהם שריד ופליט. מה אתם חושבים? העולם זה הפקר? העולם אולי חלילה נראה לאחדים כהפקר, כי רואים שכביכול אפשר לעשות מה לעשות. אבל אל תשכח שהקדוש ברוך הוא מעריך אפה וגבי דילה. הוא מעריך אף אמנם. וזה שהוא מעריך אף זה נראה כאילו הוא איננו. זה לא שהוא איננו, הוא פה. רק הוא מעריך אף, הוא ממתין. כשהוא לא אומר לאף מקום. אמרתי לכם פעם, למה זה דומה? יש אנשים, יש להם כלב. פני הדור כפני הכלב. היום מי שאין לו כלב הוא לא נחשב לאדם נאור. מה אין לך כלב בבית? אין יותר כלב. גדל ילדים. ילדים? אין לך מוקי? לידי? אתה לא רציני. אתה לא רציני. אז יש כאלה, יש להם כלב כיס, אתה מסתכל פה, רואה כלב. יש כאלה, הכלב יותר גדול, יש כאלה... פעם היו תחרות, אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים למה שאני אומר לכם. רבותיי, דברים אמיתיים, זה היה בעיתון. היה תחרות בפארק... גני יהושע, זה נקרא הפארק שמול גני התערוכה, גני יהושע, היה שם תחרות, מי הכלב הדומה יותר לבעליו? אתם לא מאמינים לתמונות שאני ראיתי, רבותיי, זה לא להאמין, אותו פרצוף הבעל הבית, ואתה רואה בולדוג. ואחד קיבל פרס שהוא ניצח, ואיך הוא שמח? בוא נע, אתה דומה לכלב, יא אחלה. הוא מבסוד, ניצחתי, יא אחלה. אתה רוטוויילר, יא מסטול. צריך לקחת אותך לויטרינר. איזה עולם משוגע, אנחנו נמצאים, זה לא להבין. הכלב הדומה יותר לבעלה, משתפח שמו לעד, אשריך הכלב. יא כלב בן כלב. אולי גם מה בשלו, לך תדע. אז זה נורא והיום, מה אני אגיד לכם, העולם משוגע, אנחנו רואים היום מול עינינו, אנשים עושים תספורות לכלבים, תסרוקות לכלבים, עגילים לכלבים. יש לך היום בית מלון לכלבים. בית מלון לכלבים. יש פנסיון יומי לכלבים. אני רוצה לעשות לו. אישה אחת הלכה לקנות לכלב של הבגדים בחנות של הבגדים של הכלבים. כשאל אותה המוכר גברת, מה את רוצה? אמר לו, הכלב שלי ככה, הכלב שלי ככה, רגע, אולי זה גדול, אולי זה קטן, את זה הוא יאהב, את זה הוא לא יאהב. אמר לגברת, תביא את הכלב וזהו, גמרנו, מה את עושה כל כך? אמר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה שזה לעשות לו הפתעה. אה, זו, בא, הפתעה. היא מביאה לו ועושה, איזה הפתעה, כפרה עליי. שוקעים אנשים. פעם היה סיפור ידוע, הגיע פעם איזה אחד לסטייפלר, לסטייפלר על אבא שלו, לא רבי חיים קניבסקי, אבא שלו. מגיע לסטייפלר, רבי ישראל, יעקב ישראל קניבסקי על אבא שלו. מגיע אליו אחד, הכלב שלו היה חולה.
עולה, שם עליו 30,000 שקל ניתוח בטיפול נמרץ. לא ידע את נפשו, מה יהיה, הכלב ימות לו, הוא ימות ביחד איתו. אמר, מה עושים? אמרו לו, יש רב בבני ברק, מי שחולה הולכים אליו, נותנים את השם, והוא מתפלל. בא לרב, אומר לו, הרב, באתי אליך, אומר לו, מה אתה רוצה? הוא היה חילוני. אומר, הכלב חולה, נמצא בטיפול נמרץ, הרב מתפלל עליו. הרב עשה חשבון, אם יגיד לו שלא מתפלל, יחשוב שאנחנו אכזרים, בני תורה. אמר, טוב, איך קוראים לו? אמר, מוקי. מוקי. ואיך קוראים לאמא שלו? צריך שם הכלב בשם אמו. אמר, לא יודע. אמר, תברר, עד שבירר, הכלב כבר מת. איך קוראים לאמא שלו? מוקי בן ליידי. שתבח שם עולד. ירחם השם ישמור ויצא. מה אני אגיד לכם? פשוט מזעזע. אז יש אנשים יש להם כלבים. אז יש כלב, יש להם כלב. רוטוויילר, ענק, או פיטבולים. ירחם השם. זה לא כלב, זה נמר, הולך איתו ברחוב. עכשיו הוא הולך איתו. תראו, כלבים גדולים, יש להם רצועות, חנק או דוקרנים, למה? יש כלב 100 קילו, לוקח אותך, הוא נותן ספרינט, הוא שובר לך את הפרצוף שלך. עכשיו, אם יש לך רצועת חנק, אז הוא נעצר, אין לו ברירה. אבל יש את הקטנים, פינצ'ר, תשימו את הרצועה של הפיטבול, זה יותר גדול ממך, תשים את זה, הוא ייפול ימות, מהכובד רק. אז מה שימים לרצועה כזאת קטנה? ויש לו כזה ביד, כזה פלסטיק עם חוט ארוך. ויש פה לחצן. עכשיו הכלב רץ. אתה רואה אותו ברחוב. אין לי בעל הבית, אין לי בעל הבית. הוא רץ, והוא משחרר לו חבר. פתאום ראש הוא משתגע, הוא מגזים יותר מדי, רץ לכיוון הכביש. נותן לו לחיצה. אמרתי, זה דומה בדיוק למדרובים האלה. הוא חושב, אין לי בעל הבית, אני אעשה מה שאני רוצה. עד שם אחד הכלב חושב לחיצה. סליחה, לא ידעתי שאתה פה. אבל, ממי אתה חושב שאתה בורח? ראו אתה כי אני, אני הוא, ואין אלוהים ימדי, אני אמית והחיה מחצתי ואני ארפה, ואין מידי מציל. כל אחד צריך לדעת, יש לנו אבא גדול וחזק, והחוזק שלו והחוסן שלו זה דווקא השליטה שלו והבלימה שלו. אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. מי כמוך באילים השם, באילמים השם. הוא יכול לעשות עצמו אילם כי לא שומע. אנשים מחרפים אותו. שחרפו צורריך. מחרפים את השבת, מחרפים את התורה, מחרפים את המצוות, בזים לכל העבירות שבתורה. מה אתם חושבים? יושב בשמיים משחק, אדוני לעג למו. זה בהמתנה. זה תוכנית עוד מעט, מגיעה לקץ שלה. זה הקץ. תמיד, סתרה אחרה עכשיו בסוף שלה. תמיד לפני המוות, שהבהמה תראה משתוללת, יש לה הרבה כוח. איך כתוב שמה? תאסף רוחה מגבעון, ואלה שפרה משובון, תשלח אורך חי בריאון. מה זה? באותו שנייה שבן אדם הולך למות, פתאום נוסף בו כוח. אז זהו. אז עכשיו זה הגסיסה שלה עם משתוללים. תן להם. כל גל וגל נענעתי לו בראשי. אבל עוד מעט, רבותיי, כשיבוא הקדוש ברוך הוא לשפוט את הארץ, ירחם השם ישפור ויצא. כל אלה פניהם יהפכו כשולי הקדרה, שחרו פניהם. אנחנו צריכים להתחזק, לא להיבהל. לא להיבהל. ליברמן יעשה ככה, אנחנו לא חיים מפיהם. בני התורה ימשיכו ללמוד, תלמודי התורה ימשיכו לעבוד. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד. הוא הזן, והוא המפרנס, לא ליברמן, אותו שר, שר האוצר, שר האוצר, או שר האוצר, אוצר שר, אין אוצר יותר, הוא גנב את הכל, אין אוצר, שר האוצר, אוצר שר, איננו, הוא לקח את הכל בכיס שלו, הם מותר להם לגנוב, להם לא יהיה משפט, משפטים בא נדעו, אצלהם אין משפט, להם מותר לעשות הכל, זה בשם החוק, הם שמאלנים, אנחנו צריכים לדעת רבותיי, הם יעשו מה שהם רוצים, הם ירוצו וישתוללו, אלה ברכב, אלה בסוסים, הם למעלה, ואנחנו על הרצפה, אין לנו אפילו סוסים. כמו שאמר חזקיה המלך, אמר לו סנחריב, אני אתן לך סוסים, יש לך את מי להושיב עליהם? גם אין לכם סוסים, גם אין לך סוסים, אין לך את מי להושיב. אנחנו לא צריכים את זה, ואנחנו, בשם אדוני מזכיר, הם הקרעו ונפלו, עם כל הסוסים שלהם ולומדי מלחמה, נפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, להכיר את המעלה שלנו.
להכיר את המעלה של התורה, להכיר את המעלה של הבורא, להכיר את המעלה שלך שאתה חלק אלוה ממעל, חלק מהבורא, להכיר את המעלה של האבות שלנו, להיות שמח בהכרת המקורות והשורשים שלנו, ולרחם על אותם יהודים שהתנתקו מהשורש שלהם. אותם אנשים שקוראים גאווה לדבר הכי מאוס שיכול להיות בעולם, שהתנתקו אפילו מה, לא מהשורשים שלהם, מעצמם. הוא בן, הוא קורא לעצמו בת. איך קוראים לך? מירי. אתה מירי? אתה עמרם? לא, הוא גילח את השערות ברגליים. הוא מירי המדרום הזה. יא, מהבול. ומי את? מי זאת עולה מן המטבח? אני? אני יורם. ממש יורם גמור, מדרום על כל המוח. את אישה, לא, אני מהגאווה. לא די בעבירה גם מתגאה בשטויות הזאת. עולם של משוגעים, רבותיי, זה אנשים הזויים, הם התנתקו מהמקורות, הם יכולים להתנתק כבר מכל דבר. דו לך, מי שמתנתק מהתורה, אל תתפלא אם הוא מתנתק מכל דבר שיש בו הגענו, הוא התנתק. אין מה לעשות. הוא התנתק מהארץ שלו, יחלק אותה לערבים, כאילו יש לך ארץ פר פה, הוא ייתן את הארץ. יש כסף למדינה, הוא יחלק את זה למחבלים 54, הבדיחה שלהם. 54 מיליארד לסוני ישראל הם מחלקים לרוצחים שאומרים עלינו טילים. ומה הם אמרו? חבל להביא את מדינת ישראל לעוד בחירות, זה עולה מיליארד שקל. 54 בחירות מכה אחת זה רק לפלסטינאים. אתם מבינים על איזה עונה משוגע אנחנו חיים, אנשים מפגרים, מטופשים, רמאים, אפילו לשקר אינם יודעים. לפחות תלמד לשקר, יפה. שקר בלי טעם, בלי ריח. כמו הוא אמר, הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים. לא, השם יעזור, דברים יש לנו לעשות. אנחנו נמצאים, רבותיי, בידיים עכשיו, שאין מלכות הרשעה. אין מה לעשות. זה הזמן של הגסיסה האחרון, של הסתרה האחרה. אבל בעזרת השם יתברך בקרוב, ברור עולם יתאר את הארץ, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, יסיר הקדוש ברוך הוא מן הארץ את כל, והאלילים קרות יקרתון, יתקן עולם במלכות שדי, בעזרת השם בקרוב נשמע גאולה שלמה, מוצא שבת הקרוב, בעזרת השם יתברך, יהיה משיח, יבוא ויגאל אותנו, אבל אם חלילה חס ושלום רבותיי, עדיין לא, אז במוצא שבת, פה, בישיבה, מי שגר פה קרוב, אנחנו מתפעלים פה תפילת ערבית, וגם שחרית, וגם מנחה, כל התפילות של תשעה באב. בלילה, מוצאי שבת, צריך לדעת, צריך לאכול סעודה מפסקת עד שעה לפני שקיעה, צריך להפסיק לאכול כבר. מותר לאכול בסעודה מפסקת הכל, בשר, דגים, לשתות יין, מה שאתה רוצה. שבת, מעלה על שולחנו, אפילו כסעודת שלמה בשעת מלכותו. מותר לשבת על הכיסא, וצריך לשבת על הכיסא, עזוב את השר על הרצפה. אסור, לשבת על הכיסא, שבת, ויעשה זימון, הכל מותר, הכל בסדר. אבל, יפסיק בזמן. אחר כך צריך להחליף בגדים. אסור שאני בגדי שבת בשעה בעב, אבל אסור לעשות את זה בשבת. לכן מתחילים את התפילה קצת יותר מאוחר אחרי צאת שבת, כדי שאנשים יוכלו להחליף בגדים, לבוא להיכנס לבגדי חול. אבל איזה בגדי חול? כאן המקום לשים לב. יש אנשים חושבים, כן, אין שבוע שחל בו. נכון? בואו נשאל את עצמנו, שבוע שחל בו תשעה באב, למה נאסר? בגלל מי? בגלל תשעה באב. אז בגלל תשעה באב אני אוסר את כל השבוע לכבס ולבוש גם בגדים מכובסים. אם השבוע נאסר בגלל תשעה באב, תשעה באב עצמו מותר או אסור? בטח שאסור. אז אדם יבוא לי עכשיו עם בגדים מכובסים בתשעה באב? חייבים להכין בגדים לתשעה באב עצמו. נכון שאין שבוע שחל בו. אבל מה תלבש במוצאי שבת? בגד מכובס? אסור. לכן צריך להכין בגדים לתשעה באב, חולצה, מכנסיים, יכין לעצמו. מה זה נקרא להכין? ילבש אותם מעט. חצי שעה, שעה, ילבש אותם ביום שישי, שים אותם בצד. אתה רוצה שתי חולצות ליום ראשון? תכין לך שתי חולצות. ואז במוצאי שבת אתה מחליף בגדי חול, ובא לבית הכנסת תפילת ערבית. פה מתפעלים בעזרת השם שעה 8:45. 8:45 תפילת ערבית, ולאחר מכן אנחנו עושים לאור יהודה. שם מי שלא מכיר, יש לנו את השיעור בתשעה באב, השיעור הכי גדול בשנה, באים מאות אנשים. שיעור שמדבר על עניין של בן אדם לחברו על תשעה באב, בעזרת השם בשעה 10:15, מאור יהודה, רחוב רבי יוסף קארו 3. כל אחד יכול להגיע, מי שיגיע מוקדם, מקומו מובטח בפנים. אם לא, אחר כך זה כבר עומדים בחוץ. אז כדאי להשתדל להגיע מוקדם, ולבוא, להתחזק, בעזרת השם שנוכל באמת ככה, אם חלילה לא נגאלנו, אז לפחות נפיק את הלקחים שבעזרת השם כבר מיד לאחר תשעה באב, והעולם יאמר די לצרותינו וישלח לנו משיח צדקנו.